קדימה. חברים וחברות, קורס מספרי סיפורים ה-26. זאת אומרת, מחזור כבר. מחזור כבר כי זה 26 שנים שאנחנו עושים קורס שהאידיאולוגיה שמאחוריו היא לקבל כל מי שרוצה להירשם לקורס הזה, אבל הרשימה מוגבלת, אני לא לוקח המון אנשים. אנחנו עושים את הקורס הזה בסך הכל בין 15 ל-20 אנשים, גג, אולי אפילו לא נגיע ל-20 כי אני לא רוצה. אני מאמין בעבודה משותפת, ובקורס הזה אני בא ללמוד יחד איתכם. אני מעביר את כל הקורס ומנחה את הקורס הזה. זה בכל יום רביעי, 9 מפגשים, מה-21 באפריל, מיד אחרי פסח, 21 באפריל, גומרים יום העצמאות ופסח וכו', 21 באפריל, כל שבוע, יום רביעי, 18:00, תיאטרון גבעתיים. ואנחנו נלמד לספר סיפורים. אלה שירשמו להיות בקורס הזה, כבר יודעים לספר סיפורים, אבל אתם תדעו הרבה יותר טוב, ואני אשמח לראות אתכם. כל אלה שהיו איתי חברים עד היום, מהקורס הראשון ועד הקורס הזה, כולם חברים, עובדים ועושים חיל בתחומם, כל אחד בתחומו. קורס מספרי סיפורים, ה-26, מחזור כבר, מתחיל ב-21 באפריל. ראו, הוזמנתם.